מארת הגמרא הקדושה הייתה מוכנה אסתר למות על הצלת עם ישראל. ואיך ניצלים? איך מצילים? איך בת ישראל מצילה? על ידי שגורמת לישראל להתקדש, להתאר ולעשות תשובה. אישה קדושה, מי? אישה שקדושה, מקודשת, מתוארת כל הזמן בתארה, נכנסת רק למקומות של קדושה, רק קדושה, רק קדושה. איך אמרה לי הבת שלי היום? אמרה, אני לא אתן שבעלי ייכנס למקום מעורב. אני, בשבילי, זה קו אדום. לא שהוא רוצה כפרה עליו, אמרה לי, אני, זה דבר שאני כל פעם מודע עליו מחדש, שאבא שחזרתם בתשובה. שאני זכיתי לא להיות במקומות שהקדוש ברוך הוא בוכה, ובסוף אני מבינה שלא רק הוא בוכה, הוא בוכה כי התוצאה של מקומות מעורבים, זה שבסוף אנחנו נבכה. כי מה יש שם חוץ מתומה? מה זה סעודת אחשוורוש? מה זה נהנו מסעודת אחשוורוש? עם ישראל נהנו מהסעודה. מה זה נהנו מהסעודה? הם נהנו ממה שראו שם. הם נהנו מהמראות שהיו שם. והמראות שם, אחשוורוש, מה עשה עם המן הרשע? הוביל את עם ישראל לזנות. שבשביל שהכוח של עם ישראל ירד בשמיים ואפשר יהיה לחלות את ישראל, מורידים אותם בקדושה. כשישראל יורדים מהקדושה, כבר לא ישראלים. אחשוורוש ידע את זה. למה? היה לו את המן הרשע. היה לו את היועץ הרשע שלו. לכן אסתר הייתה מוכנה למסור נפש על ישראל. ולכן מגילת אסתר נקראת על שמה. שהייתה מוסרת נפשה על ישראל. הייתה מוכנה למות למען השם. אבא, אני שלך. אבא, אני רק שלך. לכן בספר דברי אסתר על המגילה דף א' עמודה ב' של רבי אריה לייב הקדוש, הוא אומר, גם הבני שכר מביא, בספר משנת חסידים הוא מביא, הוא אומר, ככה מביא גם, משנת חסידים מביא בשם האריה הקדוש, והוא אומר, על מה הייתה הגזרה? מה הם עשו שככה עם ישראל נהנש? לא הבנתי. מה כבר עשו עם ישראל שנהנשו להכחיד אותנו? מה כבר קרה? מה היה שם? והוא אומר, על שנהנו מסעודת אותו רשע. בגלל זה הסיבה שאתה משמיד ישראל? בן אדם היה עכשיו באירוע מעורב. אז זהו, מגיע לו להשמיד אותו? בסדר, זה עונש כבד, להיות במקום מעורב. היום מה יש באירוע מעורב? השם ימחל לי. אני הייתי שלשום בחופה. מי שעשה את האירוע הקדוש, אנשים קדושים, חס ושלום, חס שלום. באמת, וגם אהובים אצלי. אבל נשים שבאו לשם, שם ירחם. חוף ים לא מתלבשים ככה. חוף ים לאירוע, לחתונה. חתונה, חתונה. רב קדוש מקדש. שהיה, איך אפשר? אנשים מתחתנים היום, קדושה. תראו מדרש. הזוהר כותב שהחופה של האדם זה מעין גן עדן. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אם חס שלום אתה נכנס, אני לא רוצה להגיד לכם עכשיו, זה זוהר. אם אתה נכנס לחופה ואין לך אבא ואמא, חס שלום, אין לך אבא ואמא, או אין לך סבא וסבתא, ואתה רוצה שהם יבואו לחופה. יש אנשים הולכים שמים מעטפה על הקבר. אבל הזוהר הקדוש אומר, לא יכולים לרדת נשמות ארבע דורות, זאת אומרת אבא, סבא וסבא רבא, לא יכולים לרדת. אם יש מישהו בחופה שזה מעין גן עדן, הרי איפה הם נמצאים? נמצאים בעולם עליון. הוא לא יכול לרדת לעולם של שקר ולעולם של תומה שנמצא בעולם של קדושה, בעולם של תארה, בעולם של אמת. הוא לא יכול לרדת לשקר. לכן בארבע, איפה שעומדים כל הארבעה שמחזיקים את אזור החופה, לא להכניס לשם אדם שחס ושלום מחלל שבת, או חס ושלום אדם שהוא תמה, אפילו יש צלם, אתה קולט אותו שהוא לא מאה, להגיד לו אם אפשר שיעמוד מחוץ לחופה, יצלם מחוץ לחופה. למה? שמה לא יוכלו הנשמות של עד ארבע דורות להיכנס לחופה. הזוהר הקדוש אומר, לא יכולים, לא מורשים לרדת. לא רק שלא מורשים להיכנס, לא מורשים לרדת. משום שהם באים מקום גבוה, איך ייכנסו למקום כזה נמוך? יש מצווה בתורה לעלות, לא לרדת, לא, לעלות בקודש, לא להוריד בקודש. לכן אל תזמין הזמנה על הקבר של אבא וסבא, אלא תזמין אותו בזה שהחופה שלך תהיה קדושה, במיוחד אזור החופה, המקום שבו אתה עושה את החופה וקידושין, שיהיו שם רק אנשים קדושים וטהורים, ירא שמיים, שומרי תורה ומצוות. אז אומרת התורה הקדושה, טוב, הבנתי, זה אבון גדול להיכנס למקום כזה. אני אומר לכם, זה אבון גדול, זה אבון לעיניים, זה אבון למוח, זה אבון למחשבה, זה אבון פלילי, רבי יצחק, אני אומר לך, אתה יודע, אני עברתי שם בחופה ואני דוך, אני אמרתי לעצמי, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא,
שאני לא שם. מסכנים, אני לא דן אותם, לא שופט אותם, יש לי שיעור שאני מכין, שנקרא לא לדון ולא לשפוט אף אדם. אני לא שופט אותם, אני לא דן אותם, אני מרחם עליהם. אנשים באים לאירוע, במקום לסמוך בשמחה של קודש, כדת משה וישראל, הפכנו את זה לא לדת, בטח לא למשה, ורחוק מישראל. גועל נפש, היום אירוע זה לא אירוע, זה יותר גרוע ממועדון בתל אביב. כל האירוע, דוד אהוב שלי מלא בסמים, מלא באלכוהול, מלא בזנות, מלא בשופוני, מלא בקריסטל וקוקאין והשירותים ומחירה ואנשים, השם ירחם וסטלות ונשים ערומות רוקדות עם גברים זרים, וגבר בא ורוקד עם אישה אשת איש, ובחורות בתולות, צעירות, ילדות, רווקות, באות ומתחילות, השם ירחם מה הולך שם? אחד מסתכל על השני, אחד נוגע בשני, אחת נוגעת בשנייה. אמר לי עכשיו בחור שחוזר בתשובה חודש וחצי, חודשיים. אומר לי הרב, אם יש דבר שהחזיר אותי בתשובה, זה השיעור שלך על אירועים מעורבים. אמרתי לו, למה? אומר, אני נמצא באירועים מעורבים. אני לא סתם איך נמצא. אני ברמן. אתה רואה, בנות, בחתונה, לא תגיד דיסקוטק, רבנו. אני ברמן באירוע, באולם מוכר מאוד בארץ. אני הברמן שם על הפס של השתייה. אומר, אני חזרתי בתשובה, אני ראיתי את הגול, אמרתי, מה, זה הגיוני. אני בתוך זה 12 שנה, מגיל 24, אני בן 36. אני 12 שנה ברמן על הפס, אני באות אליי בנות, נשים נשואות, עם הכל בחוץ, כעקועים מתחילות איתי. נשים רווקות, ילדות, צעירות, אחת עם השנייה, בפרסיה, זה כבר לא באיזה בית. הוא אומר, גועל נפש. הוא אומר, פעם אחת שמעתי שיעור שלך, פעם שנייה שמעתי. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, יש לי בן דוד חוזר בתשובה, כל המשפחה נגד האירוע. אמרתי, אני חייב ללכת. אני חייב ללכת לראות על מה מדובר. אומר, תקשיב, נכנסתי, גברים רוקדים, שורות, רכבות. אומר, אבל לא נשים, לא זנות, לא פריצות, לא סמים. אומר, אתה יוצא משם נורמלי. אתה יוצא משם אחרי שהיית באירוע קדוש. אתה לא נטמע, אתה לא משתגע. זה אומרת התורה, שנהנו מסעודת אותו רשע. יש מדרש שאומר, מי הוא אותו רשע? כל מי שמחטיא עם ישראל, מי שעושה אירוע מעורב, אומר את הגמרא בגדר רשע. למה הוא רשע? לא כי הוא בן אדם רע, לא כי הוא חס שלום. מה הוא רשע? הוא מרשיע, הוא מחטיא את ישראל. אתה עושה אירוע, אתה לא השם. אתה לא בכוונה עושה, אתה אוהב השם. אני ודאי לי שאתה אוהב את השם. אבל באותו אירוע חס ושלום, מישהו נגע במישהי שאסור. מישהו נשק מישהי שאסור. מישהו פלירטט עם מישהי, יצא מזה איזה סלט מטבוחה. מה, זה לא קורה במקומות המעורבים? מישהו שתה, התמסטל, דקר אחד את השני מהסטלה. אתה רואה דברים שקורים באירועים המעורבים, שמרוב התאומה שיש שם נופלים למקומות לשאול תחתיות. מה שלא קורה באירועים של הפרדה, של קדושה, של צניעות, באירועים שיש כבוד, יש ערך, יש כל אחד במקום שלו. נכנסים ביחד, נפרדים, יושבים, אוכלים, רוקדים, יוצאים ביחד. באירוע מעורב נכנסים ביחד, יושבים ביחד, רוקדים ביחד, שותים ביחד, רוקדים, הכל ביחד, יוצאים לחוד. לא. אומר הרב, אומר אז בסדר, אז עשה אירוע מעורב. מה, אז על זה להשמיד ולהכחיד את עם ישראל? זהו, לאותו סעודה של אותו רשע? אומר, לא. מה קרה? מה קרה בסעודה הזאת? מה התעורר בשמיים, דוד? רבי דוד, מה התעורר בשמיים? משה, תקשיב. באותה סעודה שעשה אחשוורוש, התעוררו הדינים של אותה סעודה של חטא אדם הראשון שסעד ואכל מעץ הדעת. כשאדם נכנס למקום שהקדוש ברוך הוא בוכה ממנו, כשאדם נכנס למקום מעורב, הוא כאילו עובר שוב את החטא של אדם הראשון של לעבור על האכילה, על המקום שעל... הרי אדם הראשון לא רק אכל, הוא גם הלך לעץ, הוא הלך למקום האסור. עצם ההליכה לשם הובילה אותו ליפול שם. זאת אומרת, בהתחלה זה התחיל מבוא תשמע, בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, ואז הוא חשב שהוא פספס, והוא הלך, ואחרי שהוא ראה והיה, הוא טעם, אחרי שהוא טעם, הביא מיטה על העולם. שהם ישבו ונהנו מסעודת אותו רשע, החזירו להביא מיטה לעולם. הם חזרו על חטא האדם הראשון, לכן נגזרה מיטה על כל ישראל, בגלל אותה סעודה של אותו רשע.
מה הביא את האדם לחטא? זוהמת הנחש. תעזרו לי במחשבון או בזה. זוהמת הנחש, כמה זה בגימטרי האותיות? זוהמת הנחש. תעשו את הגימטריה בבית, בסדר? אלה שצופים בבית בשיעור ואלה שכאן. זוהמת הנחש, גימטריה שווה למי? למי? אחשוורוש. שהסעודה שעשה אחשוורוש היא הייתה אותה סעודה שהאכילה נחש את הדם הראשון. לכן נגזר מיתה.